game. Dana Ben Zaken is just amazing. Maccabi Tel Aviv is awful. Who would win? Hey, Shalom. What? Who would win? SAR, of course. Hey, Shalom, give me an interview. Shalom. אני יואב, אני עיפרון מאמריקה, אני בא לישראל לעשות טיולים. אני מאוד אוהב את הריקוד הזה, כי הריקוד הזה זה כמו אמריקה, זה אמריקה, ואני אוהב אמריקה, אני משועם red, white וblue, אני רוצה לעשות אמריקה גדול בלב שלי, אמן שלה, עם ישראל, צד לצד, אני אוהב ירושלים בניו יורק, אמן, ייי, ייי!